סך הכל 2.25 מתל אביב, אנחנו בפלנטה אחרת. יש לך פה ישן וחדש, מזרח ומערב, אירופה ואסיה, כל התרבויות וכל הגיאוגרפיה, הכל מתחבר לנו כאן. אבל נדמה לי שיותר מכל, קהילה בת 2,600 שנה. ברוך ה' המבורך עולם ועד. אני לא מכיר הרבה קהילות עם היסטוריה כל כך ארוכה, ועם חיבור למסורת ולשורשים היהודים כמו הקהילה היהודית בגרוזיה. אני חושב שיש פה סוד. זו הייתה שכונה יהודית. 99% היו יהודים. פעם כשכולם כאן היו יהודים, היה אפשר לדעת בדיוק מי מבשל איפה, ואיזה חמין ואיזה חלות. איזה סוגים של חצ'פורי יש? იმერული, აჭარული, მეგრული. ყველა ებრაელი, საერთოდ საქართველოში მაცხოვრებელი, ყველა ოჯახი ცდილობს, რომ ღვინო კონდეს სახლში თავისი დაწეული. אתה יודע איך קוראים לרב בגרוזיה? חכם. חכם. אפשר לקרוא לך חכם אליהו? כשאני בגרוזיה אני חכם. כל החכמים שאת רואה כאן היו בעיקר בכפרים, לאו דווקא בטביליסי. והם שמרו על המסורת, אין ספק. בטביליסי, לפני 70 שנה, היו 30 בתי כנסת מלאים. דווקא הקהילה הזאת היא זאת שהובילה אחר כך את העלייה הציונית מברית המועצות. יש אומרים שמכאן התחילה המהפכה של שלח את עמי. יוצא שוב אל הדרך המושטת לרגליי, אל ימים ולילות, אל מסע חיי. אני אומר שלום לכל אחד, ארץ נרדמת ולב נפרד. אתה מעדיף עיר או טבע כשאתה יוצא לטייל? אני מעדיף טבע, בדרך כלל הדברים המעניינים נמצאים יותר בטבע. תראי כאן, אנחנו ליד הנהר, אם את רואה למעלה הכנסייה, שם אנחנו מוצאים את אחד הממצאים העתיקים ביותר לקיומם של יהודים כאן בגרוזיה. זאת המצבה הזאת הישנה. זו המצבה המפורסמת שכתובה בעברית ובארמית. אני לא בטוח שנמצא אותה, אני מתפלל שכן, אבל אם נמצא אותה, זו אחת ההוכחות היפות. אחרי היכרות עם עיר הבירה טביליסי, המשכנו במסע בעקבות יהדות גאורגיה, שהייתה מפוזרת גם ברחבי המדינה. עלינו לכיוון הכנסייה של מעל מצ'חטה, העיר שהייתה עיר הבירה ההיסטורית של גאורגיה. ניסינו להסביר לכומר שאנחנו מחפשים מצבה יהודית מהמאה השנייה או השלישית כתובה בארמית באותיות עבריות. הוא שלח אותנו לכנסייה שבעמק. הכנסייה הזאת יש לה סיפור מיוחד. כיוון שלפי המסורת של הנוצרים, כשהייתה צליבה של ישו, חכמי ירושלים הזמינו חכמים, נציגים מכל מיני קהילות באזור. והזמינו גם נציגים, שני נציגים מראשי הקהילה כאן בגרוזיה, בגיאורגיה. נסעו לירושלים, נכחו בצליבתו של ישו, והביאו את הבגד שישו לבש בצליבה, והיהודים כאות הוקרה וכבוד וזיכרון מסרו את זה מתנה לנוצרים. והכנסייה הזאת נבנתה במקום איפה שקבור הבגד של ישו. כך לטענתם. כששאלתי את זקני הקהילה לסיפור הזה, הם סיפרו שכשהיהודים הראשונים הגיעו לגרוזיה, הם הביאו איתם בגד של אליהו הנביא. הוא תמיד פותר את כל הבעיות. תמיד פותר. ואליהו הנביא הביאו את הבגד, זה היה סימן לברכה, שכאן בגרוזיה תשרה הברכה. ואז במאה הרביעית לספירה, שבעצם גרוזיה הפכה להיות מדינה נוצרית באופן רשמי, באופן פורמלי, היהודים נתנו את הבגד של אליהו הנביא מתנה לכנסייה הנוצרית. אבל בכל מקרה, שני הסיפורים מראים את הקשר המאוד מאוד מיוחד בין הנוצרים והיהודים פה בגיאורגיה. כלומר, זה קשר של אחווה ארוכת שנים.
כן, הקשר היה קשר מיוחד, הנצרות כאן הייתה נצרות בעצם קדומה, ויחסה ליהודים היה מאוד חיובי, ואנחנו רואים את זה עד היום. ואולי אם אנחנו מחפשים את סוד הקיום היהודי לאורך הרבה שנים בגיאורגיה, זה יכול להסביר העובדה שהיהודים לא היו צריכים לברוח מהנוצרים ויכלו להישאר כאן. כן, בבקשה. סליחה, הרב, אתה רוצה להמשיך לשמוע? בהחלט. בבקשה. נסענו לעיר גורי, ואל תדמיינו גורדי שחקים, זו יותר עיירה מנומנמת. העיר שבה נולד התינוק המתוק יוסף ג'וגשווילי, לימים סטלין. פעם חיו כאן אלפי יהודים. רובם עלו ארצה. ההפצצה של הרוסים על העיר ב-2008 שכנעה את מי שעוד נשאר לעזוב. היום נשארו שם בקושי 50 יהודים. והיו הדברים האלה אשר אנוכי מצווך היום. קל לבבך ושנתן לבניך ודיברתם בם בשבתך בביתך ובלכתך בדרך ובשכבך ובקומך וקשרתם לאותך לידך והיו לתותבות בין חניך וכתבתם על מזוזות ביתך ובשכרך. ორ სართულზე იყო სალოცავი და პირველი რაც არის იცით რომ აი გორშიც და გორის რაიონებში ცხინვალე ავიღოთ, ქარელი ავიღოთ თუ სურამი, ისეთი უძლიერესი რაბინები არიან, აღზრდილები, გაზრდილები და მერე წამოსული ერეთ ისრაელში, რომ რა ვიცი, ჩვენთვის აგერ ეკლებიც კი მაყრეს, იმდენად საამაყო იყო იმ ხალხთან საუბარი, იმათი ლოცვა, იმათი მოსმენა და იმათი ჭკუის დარიგება. והיום, איך אתה מרגיש כשאתה רואה שהקהילה כל כך קטנה? ну, რა თქმა უნდა, განვიცდით ამ სულ ყველაფერს, მაგრამ რა ვქნათ, იცით, აი, რა შვებით, იცით, ყველანაირად ვცდილობთ, რომ ხაზანიც ყავდეს, არანაირი კარგი დღეებია, საერთოდ არ ცდება. ყოველ დღე ახლა ორ შაბათი, სამ შაბათი, ოთხ შაბათი ვერ ვლოცულობთ, მაგრამ პარასკევს საღამოს ვლოცულობთ, შაბათს დილით ვლოცულობთ, შაბათს საღამოს ვლოცულობთ. כל קהילה בישראל, מתחת לבית כנסת, היה חדר קטן, השוחט היה בא פעם בשבוע, פעם בחודש. אז מה אנחנו רואים פה? אולי המקומות האחרונות בעולם שעדיין קיים. באמת. אז הנה, זה מקום של השחיטה, הם לוקחים את הנוצות, שוחטים את העופות. הדברים האלו, הם שמים את העופות שלא יסבלו, ואז הדם הולך למטה. אני רואה שיש פה אפילו אפר לכיסוי הדם. נכון. מצוות כיסוי הדם. זה כרית של סבתא, עם הנוצות מהשחיטה. זה בשרי לישון על זה. תנור מצה עתיקה. אז זה ממש מתחת לבית כנסת, יש תנור מצות. וכל קהילה הייתה עושה את זה ככה. מרשים. שוב, נשארו בעולם 3-4 מכונות כאלו. מה, כאלה? בכל העולם. מה זה? כשבן אדם מת, היו שמים אותו בתוך כלי כזה, וראה שם את החור. כן. היו ממלאים את זה במים, לנקות את הגופה, מוציאים את המים פה. תרשה לי לא להתפעל. אני רוצה להתפעל מדבר אחד, שרה. שבקהילה קטנה כזאת כמו גורי, יש משחטה, יש מקווה, ויש מקום לטהרת המת. זה היה באמת הבסיס, התשתית בכל קהילה קטנה, זה מדהים. אתר התיירות האטרקטיבי בעיר הוא מוזיאון המאדיר את סטלין. מוצגים בו חפצים שלו והבית שבו גדל. כאן העיר הזאת גורי, איפה שהוא נולד, איפה שנמצא הפסל שלו, לצערי מפורסמת מהסיבה הזאת, שאכן הוא בן המקום. כנראה שהיה לו גם יחס מיוחד לעיר הזאת, כיוון שאימו נשארה לגור פה. אבל הוא רצח עשרות מיליונים, אנחנו לא מצליחים לקלוט את זה. זה הגולגים, והאומנים שהתנגדו לו, ויהודים שהתנגדו לו, וסופרים שהתנגדו לו, ופוליטיקאים. כל מי שהוא חשד שאיכשהו מתנגד לו, הוא פשוט... הוא דאג שהוא ייעלם מהר מאוד מעל פני אדמה. אנחנו יודעים שגורי היא מפורסמת גם בגלל שזה היה מקום לידתו של סטלין. עד כמה זה משמעותי או לא עבורכם? בכלל, סטלין שכל עם גויה, יוסלי.
მე ვიტყვი ახლა. მე მიამაღება თუ ჩვენ ყველა გვერდებს, რომ დაიბადა სტალინი აქ და ჩვენ ვცხოვრობთ ამ ქალაქში, სადაც სტალინი დაიბადა და გაიზარდა. אבל הוא היה איש אכזרי, הוא רצח הרבה אנשים. ეს იყო პიროვნება, რომელმაც შექმნა ისტორია. ისტორიაში დატოვა თავისი სახელი. ის იყო დადებითი თუ არ ყოფილი, მაგას მნიშვნელობა არ აქვს. მაინც უჩოქებდნენ მას და მაინც თავისებურ ზეგავლენას ახდენენ მსოფლიოზე. זה נכון שיהדות גרוזיה סבלה פחות בזמן הקומוניזם בגלל שסטלין נולד בגרוזיה? შესაძლებელია სტალინი იყო ერთ-ერთი პიროვნება, რომელიც რაღაც გარკვეულ გავლენას ახდენდა ებრაელებზე, მაგრამ საქართველოში მაინც იყო ის დევნა. მაინც სტალინის პერიოდში იყო და სტალინის შემდეგაც იყო ის დევნა და რამდენიმე რაბინი იყო მსხვერპლი ამ დევნისა, მაგრამ ვინ იყო მიზეზი? სინამდვილეში ჩვენ არ ვიცით, ეს სტალინი იყო, ბერია იყო, ვინ იყო, ვერ გავიგეთ. מתי שהגעתי לישראל, אני שמתי לב הרבה ישראלים לא יודעים שום דבר לגבי גיאורגים, לגבי גרוזינים יהודים, רק יודעים חצ'פורי, חינקלי וביצ'ו. מעבר מזה, הם לא שמעו שום דבר. אתה רוצה לשמוע כמה דברים על גיאורגים? כן. קודם כל, אם אתה מתקשר לפני 10 בבוקר לבן אדם, זה חוסר נימוס טוטלי. וזה דבר שאני הולכת לאמץ, כי מנהגים יפים ברחבי העולם אני לוקחת, אז שלא תעיז. דבר שני, יש אצלם עניין שלא מפנים את הצלחות שהוגשו, את האוכל שהוגש לשולחן. אשתי הייתה מתעלפת מזה. ואם יש הרבה קומות, סימן שמדובר בארוחה, אירוח למופת. את יודעת מה זה הצינורות האלה? לא. בתקופת השלטון הסובייטי, במקום לעשות חפירות, עשו את כל הצינורות למעלה. כל מה שאת רואה פה זה גז. שלום מיכאל. שלום. תודה שבאת. שלום. שלום, שלום. תודה. תראי, הוא פותח לנו את השער, כתוב פה למעלה, פיתחו לי שערי צדק. זה שערי צדק של בית הכנסת. אוי, זה יופי. זה משופץ, חדש. אבל זה בית כנסת של כמה? 100 שנה. 100 שנה, כן. 100 שנה היו יהודים בסורמי. בסורמי, כן. כמה משפחות היו? 1,000. 1,000 משפחות. כן. והיום? היום 5 משפחות. את יודעת, פעם היו פה בגיאורגיה, היו 100,000 יהודים. עד שנות ה-70, 90, שהתחילה עלייה גדולה לארץ ולאירופה ולארצות הברית, היו כ100,000 יהודים. היום מעריכים 3,000, 5,000 בכל גרוזיה. ופה נשארו 5 משפחות. אוקיי, בדיוק. נכון. პატარა როცა ვიყავი, აქ ვისწავლე, მასწავლეს ეს ალებდეთი, ოღონდ მე უფრო ისრაელში იმას ვქენი რა. მაგრამ დავითმაც მასწავლა. מה זה? אל שדאי, אמת, תורה אמת, וזאת התורה אשר שם משה לפני בני ישראל. איפה הספרי תורה שהיו פה? בתביליסי. დათო უთხარი ის რა ქვია, როცა მინიანი ჩამოდის, აი სალოცავად მოაქვთ ის სეფერთორა, დებენ აქ და იმაჩრებიან, ლოცულობენ. მე ისევ მიგვაქვს თბილისში. התפללנו בבית הכנסת מנחה. אם כי קירות בית הכנסת הזה ודאי מתגעגעים לתפילות עם ציבור גדול יותר. ძალიან ის იყო დიდი ლოცვები ტარდებოდა აქ ის სურამის ჯამაათი იყო საერთოდ ცნობილი იყო რა იმაში ლოცვის მხრივად და ებრაელობის მხრივად და ესენი არიან დავით უთხარი ის განსვენებული რაბები არიან განსვენებული მათ სურათებია დიდი რაბები כולם מסורמי? מסורמי כולם. מה השמות שלהם? חכם דוד ציציאשוילי, חכם חיים אליאשוילי. מאז תחילת המסע שלנו בגיאורגיה, אני מתרשם שהנושא של החכמים, הרבנים, הוא נושא מאוד משמעותי.
קודם כל, את רואה כמה הערכה, כמה כבוד הם נותנים לחכמים. תמיד הם בתמונות ובשלטים ובכניסה לבית כנסת בטביליסי. יש כאן הערכה. לחכמים הייתה כאן בהחלט השפעה, הם שמרו על הקהילה. אנחנו עוד פעם כל הזמן שואלים את עצמנו, מה סוד הקיום של הקהילה הזאת? מה שמר עליהם? למה לא עזבו את המסורת ולא כמעט ולא התבוללו ביחס לקהילות אחרות? ללא ספק, אחת התשובות זה החכמים. הם היו כאן על המשמר, היו גם הרבה, את רואה בכל מקום, זה לא היה רב אחד או שניים, היו חכמים, רבנים, חזנים, שוחטים. האנשים האלה היו בעצם התשתית הרוחנית, כנראה גם החברתית של הקהילות. אתה יודע מה לי קצת עצוב? שאני מרגישה שבארץ הקהילה של הרבנים והחכמים הגיאורגית לא באה מספיק לידי ביטוי בתוך כל כלל הפסיקה המזרחית. אני חושבת שאנחנו לא מכירים אותה מספיק. את צודקת. אני חושב שהקהילות הגיאורגיות בארץ שמרו על מבנה פנימי די סגור. הם לא התערבו עם קהילות אחרות. אבל גם כשהם היו כאן, גם כשהקהילה הייתה בשיא תפארתה כ100,000 יהודים, אני חושב שזאת הייתה קהילה עצמאית. זו לא הייתה קהילה עם פתיחות לקהילות אחרות, הם לא קיבלו פסיקה מקהילות אחרות. הייתה כאן עדה סגורה, יכול להיות שוב שגם זה שמר עליהם. קצת שזיפים. אתה יודע, זה מקומות שננטשים, אז גם בתי הקברות ננטשים. עכשיו, האנשים פה, הם הלכו לחיות במקום אחר. פה זה שבאמת אף אחד לא דואג. אחד מהמנהגים שיש לנו במסורת היא ליקוט עצמות. עד היום יש מקומות, וגם בארץ, שהמשפחה עוברת למקום אחר כדי שיוכלו להמשיך לכבד את הקבר, אז מבקשים להעביר את העצמות. ואז מה שעושים, פותחים את המצבה, מלקטים את העצמות, פשוטו כמשמעו, ממש כל עצם ועצם, ואז שולחים את זה לארץ וקוברים את זה מחדש בקבר ישראל. אורך ימים אז ביהו והראו בישועתי, אורך ימים אז ביהו. על הדרך מוכרות נשים את לחם הפורי המקומי. הלחם שנמצא על הדוכנים הוא לתצוגה בלבד. הוא משוך בזיגוג מבריק ומלא בעשן המכוניות. אם אתם רוצים לחם טרי, תצטרכו להיכנס. וזה מה שעשינו. נכנסנו לחצר אחד הבתים. הזמן פה זז מאוד לאט, כמו פעם, והאמת שלא נראה שחסרה להם המיידיות של העולם המערבי. זה עשה לי חשק להישאר, אבל המשכנו הלאה. הבחורה ששאבה לנו מים סיפרה לי על מעיין מיוחד שנמצא בקרבת מקום, אטרקציה של התיירים המקומיים. הנה זה מעיין עם מים עם ברזל. מי ברזל. מי ברזל. תראה, כל העולם בא לפה לשתות. נורא בריא. שמעתי שכל העיירה מביאה את הילדים לפה. הנה, את רואה אפילו הילדים הקטנים שותים, זה מחזק אותם. טעים לך? איזה חמוד. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, שכל נהיה בדברו. אמן. טעם גן עדן. זה מי חלודה, קוראים לזה. טעים אבל. זה בהחלט חלודה, תראי מה קורה פה. מסורמי, העיר של סורמלו, מספר הסיפורים הירושלמי הנודע, נסענו לקוטאיסי. هللوه بدکار شوفر هللوه بنبل بخینور هللوه بدفومات کل هللوه بنبیوگم هللوه بسلسله شام هللوه بسلسله دروغا کل هنشما ده هللویا هللویا کل هنشما ده هللویا هللویا بارو خدونای لولام من بیامین بارو خدونای میزن شوفنی ونشما هللویا بارو خدونای لولام سره روسنی فلودو ودو وارو شم که ودو لولو ملکه ودو کل هر سمن بیامین وای وارک دبت هللویا لکن کل بین کل هال وایو
ჩვენალა იმყოფებით ქუთაისის ყველაზე ძველ სინაგოგაში, რომელიც აგებულია 1815 წელს. ქუთაისში 70 წლამდე, 1970 წლამდე იყო 25,000 კაცი, ადამიანი. 7,000 ოჯახ תתכנס. אנחנו רואים שהם מאוד מדברים ומכבדים ומספרים על החכמים שהיו כאן בגיאורגיה. למה יש לחכמים מקום כל כך חשוב? ესეთი რაბინები ბრძანდებოდა, რომლებსაც მსოფლიო მნიშვნელობა ჰქონდა და აქ განაპირობა იმან ადმორმა მოავლინა აქ ესეთი დიდი რაბინები, როგორც იყო რიბი შემოვლევიტინი, რიბი აბრაამ სლავინი, როშიეშიბა, თბილისში იყო ყუბჩანი, ასეთი დიდი რაბები იმათმა გააძლიერეს და გამაგრეს აქ რწმენაც და ყველაფერს. ერთ-ერთი რაბინი ადმორმა იმათ აღიარა რა. ჩუჩხელი ათემხილველად. רבי משה קטני, טווארשווילי. אנחנו רואים קהילות שלא הצליחו להחזיק מעמד הרבה שנים. הקהילה הגיאורגית הגרוזינית הצליחה להחזיק מעמד הרבה מאוד שנים ומאוד קשורה למסורת. თავიდანვე ბოლშევიკები რო იზრდებოდნენ წმენას იყო. გააძლიერა და თანდათანობით მოშიშობა ჰქონდათ ღმერთის. კიდევ იყო რა, გამწყობა იყო ესეთი საქართველოს შერველებს, როგორც ძმებს ისე ყვებულობდნენ და ყველაფერს გვეკეთებდნენ იმისთვის, რომ ჩვენი რწმენა და ხარწყმება არ დაკარგულიყო. სოფლიოში ქუთაისის ებრაელობასთან მორწმუნე და ქაშერი არ არსებობდა და არ ერთებოდა. יש פה המון אבק. הרבה אבק. זה נקרא גניזה שמוץ, אבק הגניזה, והוא ריח מיוחד מאוד. טעם וריח. טעם וריח. מעניין שהרבה מאוד מהספרים כאן הם דווקא לא סידורים וחומשים, יש פה המון ספרי לימוד. זה מראה לקהילה? כן. קהילה של חכמים. מה עושים עם ספרים כאלה, למשל זה שהוא ממש אכול כבר? זה אכול מהתולעים. בדרך כלל קוברים אותם, אבל פה, כמו שאנחנו רואים, לא קוברים אותם. הם יושבים פה, ולצערנו בקהילה כזו, הם יישארו פה עד שינעלו את הדלת של הבית כנסת הזו. בקהילה מהסוג הזה, הספרים האלה באמת צריכים להישאר פה כעדות שהייתה פה קהילה. אם הם יקברו אותם או ישלחו אותם, אז נשארים שוב הקירות הריקים. זה חלק מהיופי של בית הכנסת. יש לזה ערך כלכלי מבחינת יודאיקה? האמת היא, כמי שמסתובב ורואה הרבה יודאיקה, לספרים האלו, אפילו מהם לפני 200 שנה כמעט, יש אין סוף מהם, במיוחד התלמוד או סדרי תפילה או החומשים. מה כן מחפשים כשמחפשים ספר שהוא מיוחד? זו שאלה טובה. אנחנו רוצים לראות אולי נייר איכותי, שמלפני 170 שנה הנייר היה שונה לחלוטין, הוא היה נייר עשוי מבד, נייר יפה, ומדי פעם, מה שמאוד מאוד מיוחד, שמוצאים ספר עתיק, אפשר מדי פעם למצוא בתוך הכריכה ממש יהלומים. אז אני פעם מצאתי בתוך ספר מ-1600, משהו בתוך הכריכה. ילד, כנראה ילד בן 6-7 שלומד לכתוב, הוא כתב את האלף בית מיליון פעמים, אלף, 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 בית, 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 בית. ובצד השני, מה ילד עושה שיש לו נוצה ודיו ומשעמם לו? מה ילד עושה היום עם עט? ציור. בצד השני, משנת 1550, ציור של אמא שלו, רוכבת על סוס וכתוב שם בעברית, אמא. היו כאן בעיר 13 בתי כנסת, היום נשארו רק 2 בתי כנסיות האלה, זה הבית כנסת הקטן וכאן בית הכנסת הגדול. אתה יודע, הם אמרו לי שהם מתפללים שבוע-שבוע, לא להשאיר אף בית כנסת, רק שבוע בקטן, שבוע בגדול. יפה. זה מראה הרבה על היחס שלהם בכלל, אני רואה במסע שלנו, שהבית כנסת ממש הוא בית אמיתי בשבילם. הבית כנסת הופך אותם בעצם למשפחה. וואו. תראה את התקרה. איזה צבעים, איזה יופי. את יודעת, יש משהו באומנות המקומית, גם בציורים, מאוד שמח, מאוד עליז. זה לא בית כנסת כבד ועצוב.
כמו במקומות אחרים. תראה, אפשר גם ללמוד בבית כנסת על המחשבות, על המאוויים של היהודים שהיו בבית הכנסת. מה בוחרים לכתוב על הקירות? לא יישא גוי אל גוי חרב ולא ילמדו עוד מלחמה. זה לא פסוק נפוץ ברוב בתי הכנסיות. היה פה איזה מימד לשלום, אולי לחיבור, לקשר עם האוכלוסייה הלא יהודית. מצד שני, והשם בהיכל קודשו, אס מפניו כל הארץ. שקט בתפילה. זה גם מנהג מקומי, מנהג של יהודי גרוזיה. בדרך כלל, היהודים הספרדים מכינים רק את הקופסה של הספר תורה, אבל לא מלבישים אותה עם סמלה מבחוץ. יהודים אשכנזים מלבישים את הספר עם סמלה. כאן יש גם קופסה וגם סמלה. שוב, זה לכבד את הספר תורה. זה שוב מראה גם את ההשפעות המזרחיות והמערביות שיש על המנהגים פה בקהילה. שנה הייתי מנהיג קהילה בעיר טביליסי, בבית הכנסת המרכזי. הייתי חכם של קהילה. אתה יודע רב, שאני גם גיליתי דבר חשוב מאוד, עכשיו שהייתי איתכם, באמת. ועשיתי מסקנה בשבילי. בעצם אין כזה דבר שיהיה רק יתרון ולא יהיה חיסרון, וגם אין כזה דבר שיהיה רק חיסרון ולא יהיה יתרון. מצד אחד, באמת עצוב שאנחנו רואים שבתוך הקהילה שהיו מעל 100,000 יהודים, שהיום נשארו כאן כמעט 3,000. אבל מצד שני, אני רואה שאנשים שהיו פחות אז מגיעים לבית הכנסת, היום כמעט משתדלים כל יום להגיע לבית הכנסת. למה? הם מרגישים את זה שהיום אחריות עליהם, והם צריכים להעביר לדור חדש. אז היה זמן האש הייתה בוערת בתוך הקהילה, אבל היום ברוך השם יש עוד ניצוצות, ואני בטוח שאף פעם זה לא תתחבר. אתה אומר, גם אם האש לא בוערת, עדיין הניצוצות חמים. נכון. הרב בירנבאום שנוסע בלי סוף בעולם מתורגל ברכישות זריזות. בלי זה הרי אי אפשר לחזור הביתה. שש בבוקר, העיירה בורג'ומי. האזור הזה הוא אזור סקי ותיירות. בכלל, גיאורגיה הפכה ליעד תיירות מבוקש כיוון שהיא זולה וקרובה. פגשנו תיירים צועדים את צעידת הבוקר בפארק הלאומי. יש כאן לונה פארק קטן, וגם כמה חבר'ה שרוכבים על סוסים. החלטנו לנסות את כישורי הרכיבה שלנו, שהתבררו כלא מיומנים במיוחד. בואי, אצ'ו, קורה. אצ'ו. אצ'ו. בואי. אצ'ו. קדימה, קדימה. הסוסה שלי. קורה, את עושה לי פדיחות בגרוזיה. זה לא יפה. בואי, יאללה, אצ'ו. אצ'ו. יאללה, קורה. אצ'ו. אחרי מאמצים רבים היא נהנתה לתחינותיי. סוסה גיאורגית מאומנת. אצ'ו זה לדהור וברר זה לעצור. אבל למה צריך לדבר איתם בגיאורגית? למה לא בעברית? הויסה! יפה, שרה. בסוף כבר היה ממש קשה להפריד בינינו. עד היום אנחנו נוסעות געגועים זו לזו, ובטח עוד ניפגש. ייי! יוני, אלופה! הדרך הזאת מובילה אותנו לכפר מאוד מיוחד, למעשה לא לכפר, לעיירה, מה שהיה נקרא פעם שטייטל יהודי, למרות שבגרוזיה לא השתמשו במינוח היידיש הזה, אבל אנחנו בדרך לעיירה בשם קולאשי.
עיירה שהיו בה כ10,000 יהודים, ולמעשה כמעט כולם היו יהודים. 95% מהעיירה היו יהודים, היום ככל הנראה אין שם אפילו יהודי אחד לרפואה. רובם עלו לארץ, ומה שמעניין לבדוק האם במקום איפה שהיו יהודים והיום אינם, האם נשארו סימנים יהודים. ისტორია დიდი გვაქვს, ძალიან დიდი საქართველოს და ებრაელებს, რა ვიცი ახლა დიდი ხანია ჩამოვძანდით ეზოში აგეთ. יכול להיות שגם זה היה בית יהודי. תראה, איזה גפן יש לו, איזה יופי. תודה, תודה. איך אומרים תודה? דידי מדלובה. דידי מדלובה. ძირითადი მაცხოვრებელი ებრაელობა იყო. მოღვაწეობდნენ რა სამსახურები იყო, წარმოებები ძირითადი მაგენი იყო, ყველაფერი გახსნილი სავაჭრო ცენტრები იყო, თუ რამე იყო, მაგენი იყო ყველაფერი თავი და თავი. 92 წლის მერე უკვე ებრაელი ერთი ებრაელიც არ აგულაში. ამ მეზობლობაში, მეგობრობაში, კაი ხალხი იყო და დღესდღეულად არავინ არ აყვავს ებრაელისნაირი აქ გულაში. הכפרי שפגשנו הקפיץ אותנו ברכב המפואר שלו לחפש בתים של יהודים. შემთხვევით აგიხო არ იყო ებრაელი სახლი, რომელი იყო? აგიც ებრაელი სახლია, ეგეც და აქეთაც. זה נראה לי בית יהודי טיפוסי של שולם עליכם. אבל תראי לעצמך איך חיו יהודים בחברה שלעומת המצב הרגיל שיהודים הם חברת המיעוט בתוך הרוב, פה הם היו חברת הרוב. הנה, הייתה פה מזוזה. לא טעיתי. לא יאומן. יפה מאוד. שרה, בבקשה. אני מדמיינת לעצמי עם המשפחה שגרה פה רואה עכשיו את הפרק הזה. תחשוב איזה געגועים. מה זה? וואו, תראי. וואו! המלך... זה מגילת אסתר. מגילת אסתר. נו, זה היה בית יהודי או לא בית יהודי, שרה? מדהים. מדהים. תשמע, אנחנו פשוט נמצאים בבית שננטש על ידי משפחה יהודית. תראה מה הם עשו בשביל הציונות. הם עזבו בתי מידות והלכו לישראל, ואנחנו בארץ ככה, אתה יודע, הם יכולים לעבור על פנינו. אנחנו לא יודעים איזה מחיר גדול הם שילמו. זה הדלת נמוכה. בית הכנסת. צריך להיכנס בהכנעה ובכבוד. אבל אין מזוזה. בית כנסת לא חייב במזוזה. כן? כן, יש בו קדושה עצמית. הבית כנסת הזה נבנה לפני 250 שנה, ונחשב לעתיק ביותר בגיאורגיה. בבית הכנסת הזה נערכה התפילה האחרונה של יהודי קולאשי ב-1993. וואו. אבל תחשוב על התפילה הזאת. האחרונה שהייתה כאן בבית כנסת, שהם ידעו שזו התפילה האחרונה, ומפה נוסעים. אתה מבין איך זה שקהילה שלמה עוזבת והולכת למקום אחר? זה ממש תקופה מדהימה. אני מופתעת ומתרגשת דווקא מהשינוי הזה. זה מדהים. יש בית, יש חיים, יש בית כנסת, יש בית ספר,
כאילו, לכאורה לא חסר כלום. והתחושה הזאת של ללכת לציון חזקה יותר מהכל, ולעזוב באמת הכל, ולבנות חיים חדשים באקלים אחר. ומה שאת אומרת זה עוד יותר מפתיע, בגלל שבמדינות אחרות שיהודים היו צריכים לברוח, אפשר גם להבין את זה, אבל קהילה מהסוג הזה שאנחנו מתרשמים שהייתה כל כך מחוברת למקום, לתרבות, לאנשים אחרים, ובאופן מודע, מתוך קשר לארץ ישראל ואחר כך למדינת ישראל עולם, בהחלט יש כאן תופעה מדהימה. אנשי הקהילה, חלקם בעלי אמצעים, מתחזקים עד היום מרחוק את כל המתחם, שכולל בית ספר, בתי כנסת, מקוואות ועוד. זה כמו מוזיאון קטן ואותנטי. מה זה היה לדעתך? כאן לוח מודעות, שרה. לוח מודעות, זה המרכז של בית הכנסת. זה הבית כנסת השלישי בקולאשי ובתוך אותו קומפלקס. בטוח? זה, כן. יאללה. וואו, זה יפה. זה יופי. באמת בית כנסת אותנטי. טוב שלא שפצו. כן. ואיזה קורות, מחזיק את כל הבניין. Root of the Sephardic Jews. חפשו אותנו בפייסבוק ובקרו באתר החדש שלנו, ערוץ 20, טלוויזיה חדשה בישראל.